התפיסה שקיימת בהר הבית היא תפיסה מאוד דתית ומאוד מצומצמת. המילה מאוד אולי לא נכונה, אבל היא תפיסה דתית ומאוד מצומצמת. אני חושבת שאפשר לדבר שוב ושוב עוד ועוד על השעות ועל המשטרה שלא מאפשרת, אבל הנקודה היא אמורה להיות יותר פתוחה מהמקום התודעתי. כלומר, לפתוח את עם ישראל, להיזכר במקום הזה, במרכזיות של המקום מאז ומקדם, אבל לא רק מהנקודה הדתית, מהנקודה ההיסטורית, הארכיאולוגית, הלאומית, התרבותית, וכך נוכל יותר לדחוף את העם גם לעלות להר, גם להיזכר או להכיר את ההר, וגם ללחוץ על הממשלה ועל המשטרה, לאפשר שעות, לאפשר פניות לעם ישראל, להסתובב קצת יותר בטבעיות במקום וכיוצא בזה. אז אני חושבת שצריך לשים כן את המבט, נקודת מבט, לפתוח את היריעה יותר רחב, ואז למשוך את חלקי עם ישראל ובכלל את האנושות כולה להסתכלות אחרת על הר הבית, ובכך לשנות את התפיסה מתפיסה של הר מריבה לאולי הר של תפילה או חיבור לקדוש ברוך הוא, לאלוהים, כל אחד איך שהוא מתייחס לאלוהים שלו במקום. יישר כוח. יישר כוח לאופירה על כל העבודה. Yeah.